מחלת הפרקינסון היא מחלה ניוונית של המוח ומערכת העצבים האוטונומית בגוף כולו. המחלה מתחילה עשרות שנים לפני אבחונה ומחמירה באופן עקבי. האבחון נעשה רק עם הופעת הפרעות תנועה של רעד, איטיות ונוקשות של שרירים, אך היא פוגעת גם בתפקודים רבים שאינם במערכת התנועה. החמרתה פוגעת בתפקודו של האדם וביכולתיו הפיזיות והקוגניטיביות. קיימת חשיבות רבה לאבחון נכון ומדויק שלה, כדי שהחולים יוכלו להתמודד ביעילות עם תסמיניה. מה הם תסמיניה וכיצד ניתן להבחנה? התשובות בסרטון הבא. מחלת פרקינסון היא מחלה ניוונית של המוח ומערכת העצבים האוטונומית שאחראית לתפקוד מערכת העיכול, לחץ הדם, מתן שתן ואפילו לתפקוד המיני. היא מוכרת בעיקר בגלל הפגיעה המוחית הגורמת להפרעת תנועה, המאופיינת ברעד במנוחה, נוקשות שרירים, איטיות, קשיי הליכה ובעיות בשיווי משקל. התופעות בדרך כלל מתחילות בצד אחד של הגוף ומתפתחות בהדרגה במהלך השנים לשני צידי הגוף. פרט לבעיות התנועה מוכרות מאוד הפרעות מצב רוח, שינויים בשיווי המשקל, בעיות בריכוז, קשיים בחשיבה, אבל מעניין לציין גם את הירידה באיכות חוש הריח ובעיות אוטונומיות כמו שהזכרתי מקודם. המחלה מתפתחת עם השנים לפגיעה רב-מערכתית, והאבחון בדרך כלל נעשה כבר בשלבי המחלה המוקדמים, וחשוב לאבחן את המחלה מוקדם ככל האפשר על מנת להתחיל טיפול תרופתי והתנהגותי מוקדם ויפה שעה אחת קודם. האבחון נעשה על ידי נוירולוג, רופא שמומחה בתחום הפרקינסון. בדרך כלל מספיק רופא מנוסה שיבדוק את החולה ויקח היסטוריה איך התופעות התחילו בשביל להגיע להבחנה. הבדיקה עצמה מאוד חשובה, הסיפור של היסטוריית המחלה מאוד חשובה, אבל במקרים שאנחנו לא בטוחים, יש צורך להפנות לבדיקות עזר. שתי הבדיקות העיקריות זה הדמיה של המוח, CT או MRI, על מנת לשלול מחלות שונות, והבדיקה המאבחנת או החד משמעית היא בדיקה איזוטופית, הדמיה או מיפוי של המוח, מזריקים דופמין מסומן בווריד, ורואים איך הדופמין נקלט במוח. במחלת פרקינסון יש הפרעה בקליטת הדופמין. האבחון המוקדם מאפשר הפניה לטיפול, כאשר אנחנו תמיד מתחילים בשילוב של תרופות יחסית קלות, והמלצה חמה לפעילות גופנית אינטנסיבית, לפחות 5 ימים בשבוע, פעילות שנמצאה כמאוד יעילה, אפילו להאט את התפתחות המחלה ואולי לעצור אותה.